השבוע בסדר חברתי. המאבק למען הדיור הציבורי עולה שלב. על הכוונת מנכ"ל עמידר. בחיפה, את הבוסטן משמרים, ולדיירי המקום צווי הריסה. למה שלא ישמרו את הבתים שלנו, כמו שרוצים לשמור את הבוסטן עזיז חיית? חוק האזרחות. כך הפכה הוראת שעה לחוק גזעני. הם היו אומרים לי, היית צריכה לחשוב פעמיים לפני שתתחתני מאחד מתושב השטחים. סטודנטים יהודים וערבים, בטקס לציון יום הנכבה. שייח מואנס, סואלמה, ג'מאמה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. המאבק למען הדיור הציבורי עולה שלב. לא רק מחאה נגד פוליטיקאים, אלא מעטה מסומנים גם בעלי תפקידים הנושאים באחריות למצב החברתי. לדוגמה, השבוע ביום ראשון בערב הפגינו פעילות ופעילים נגד מנכ"ל עמידר יעקב ברוש בפתח ביתו שבמכבים רעות. יעקב ברוש, יעקב ברוש, החוצה! בהפגנה נכחו עשרות פעילות ופעילים אשר העניקו למנכ"ל עמידר את פרס ישראל על הסתיינותו יוצאת הדופן בעושק דיירי הדיור הציבורי. פרס ישראל להשמדת הדיור הציבורי ניתן השנה ליעקב ברוש על הצטיינותו יוצאת הדופן בעושק דיירי הדיור הציבורי ומתוך ראייה כוללת של הישגיו בהמצאת חובות שווא, בהזנחת דירות עמידר עד כדי התפוררות ובפינוי דיירים ללא לאות. במהלך הקדנציה של יעקב ברוש נזרקו עשרות משפחות מיחידות הדיור הציבורי בכל רחבי הארץ אל הרחוב. בסופו של יום המטרה שלנו זה לייצר חברה בריאה. כששולחים אנשים לרחוב מייצרים חברה חולה שפוגעת בעצמה ולא מתקדמת. תעזב אותו! תעזב אותו! אבל אתה רבה שלנו נוגע ומקבל פלפל הפעם. היי, היי, היי! כמה טוב שהמשטרה הגיעה לתרום את חלקה לשמירה על הסדר החברתי. ועדיין בענייני דיור, בוסטן חיית הוא אזור פסטורלי המשתרע למרגלות הר הכרמל בחיפה. המקום מוזנח כבר שנים רבות, ולאחרונה מקדמת עיריית חיפה תוכנית לשימור הבוסטן אשר תביא בין היתר להריסת שכונת המגורים הסמוכה. אנחנו נמצאים כאן קרוב ל-100 שנה. אני ועוד 50 נפש, שאנחנו עכשיו מאוימים בפינוי המקום או הריסת הבתים. והקרקע הזאת שלנו, אנחנו הבעלים, אנחנו היורשים מהסבא שלי. על אף איום ההריסה המרחף מעל ראשם, התושבים דווקא מברכים על תוכנית שימור הגן, אך דורשים שבתיהם לא יהרסו ויהיו חלק מתוכנית השימור. למה שלא ישמרו את הבתים שלנו, כמו שרוצים לשמור את הבוסטן עזיז חיית? למה שלא ישמרו את הבתים שלנו, שחלק מהשימור? בקשות התושבים לתכנון חלופי באזור נדחו על ידי הרשויות, והנושא הגיע לפתחו של בית המשפט. אנחנו היום בשלב של לאחר קידום תוכנית בפני הוועדה המחוזית, שבגינה הוגשה התנגדות, נדחתה. הגשנו בקשה לבקשת רשות ערעור בפני המועצה הארצית לתכנון ובנייה. לצערי, גם בקשה זו נדחתה. והיום אנחנו בפני בית המשפט המחוזי לעניינים מנהליים, על מנת להביא צו שיחייב את המוסדות, העירייה, הוועדה המחוזית, לדון שוב בתוכנית היזומה במקום. ולכתבה המרכזית, הרקע האינתיפאדה השנייה והפיגועים שבצידה, הצליחה הממשלה ב-2002 לבצע תיקון לחוק האזרחות שמשמעותו איסור כניסה לשטח ישראל לפלסטינים מהשטחים ולאזרחי מדינות אויב לצורך איחוד משפחות. מאז חלף עשור, הפיגועים פסקו, אך הפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, ובעיקר הנשים והילדים, ממשיכים לשלם את המחיר. על הנפגעים והפגיעות של חוק האזרחות בכתבה הבאה. כולנו מאמינים כי בישראל של 2013 יש לכל אחת ואחד מאיתנו הזכות להתאהב ולחיות עם מי שחפצה נפשו. אך האם כך באמת הדבר? נולדתי בארץ והוא נולד בעזה
מכירים אחד את השני מהילדות. התאהבנו והתחתנו. אנחנו עכשיו 14 שנים ביחד. אני לא מוותרת עליו, אני רוצה שישאר פה, ואני רוצה את הזכויות שלי מהמדינה. מה שמגיע לי אני אקבל. המדינה לא תחליט מי אני אתחתן, זה כבר הפרטיות שלי, זה לא שלהם. אני נולדתי פה, גדלתי פה, העבודה שלי פה, החיים שלי פה. כשאת מתאהבת בבן אדם, את לא חושבת. זה דבר ראשון. בצילה של האינטיפאדה השנייה, חוקקה ישראל חוק האוסר על כניסתם של תושבי מדינות אויב לשטחה לצורך איחוד משפחות. חוק זה, שנקרא חוק האזרחות, נכנס לתוקפו במאי 2002 והוגדר שנה מאוחר יותר כהוראת שעה. כלומר כזה שצריך לחדשו כל שנה. החוק עבר בחודש אפריל האחרון בפעם העשירית ברציפות, והשעה כבר מזמן הפכה למדיניות של ממש. החוק עצמו הוא לכאורה חוק ניטרלי, שהוא אומר שאזרח ישראלי אינו יכול להגיש בקשה להכנסת פלסטיני לתוך שטח ישראל, אבל אנחנו כולנו יודעים, נפגעים הישירים מהחוק הזה הם הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל. בביטוח לאומי ובמוסדות, ההנחה הבסיסית שמי שנשואה לתושב שטחים עברה לגור בשטחים, והיא כבר לא תושבת ישראל, ושוללים ממנה את התושבות, מה שאומר שלא מגיע לה לא ביטוח בריאות, לא קצבת ילדים, ביטוח לאומי, הבטחת הכנסה, שום דבר בעצם. ברגע שאת לא אזרחית או תושבת, אין לך שום גישה לשירותי בריאות ורווחה דרך המערכות הציבוריות. זה אומר שאין קופת חולים, זה אומר שאין אפשרות לראות מומחים, זה אומר שאין אפשרות לקבל שירותי שיקום. כל מה שאנחנו בעצם זכאים לו, לא קיים. כשהייתי הולכת לביטוח לאומי, להגיש בקשות שהן הזכויות שלי, והפקידות שם גם היו אומרים לי, היית צריכה לחשוב פעמיים לפני שתתחתני מאחד מתושב שטחים, עשה לי ממש כאילו ירידה כזאת. נשים שלא יכולות להסתובב בביטחון, לא יכולות לפתוח חשבון בנק, לא יכולות לעבוד, לא יכולות להוציא רישיון עבודה. ואנחנו צריכים לזכור שמדובר במשפחות שהן ישראליות. זאת אומרת, הילד הוא אזרח ישראלי, אחד מבני הזוג הוא אזרח ישראלי, ואז נוצר מצב שבו בן הזוג השני הוא מעין חי כמו איזה רוח רפאים, בלי שום זכויות, וכל זה בגלל התיקון לחוק האזרחות. חוץ מאנשים, גם הילדים סובלים מהחוק, ובעיקר נמצאים במצב של תהייה מתמדת בדבר מצבו של האב, ולמה הוא לא נמצא איתם. לי אין ספק שיש פגיעות נפשיות ורגשיות לילדים שלא יודעים אם ומתי אבא שלהם יבוא, ומתי הוא פה ומתי הוא לא. בא לי לא לידינו. אני יודעת כל תינוק, איפה אבא, איפה אבא, למה לא איתנו, מה קרה, למה לא תעודה, למה ולמה, לא, הוא לא בן אדם, למה, למה. כל מיני שאלות. אז אני לא יודעת מה להגיד לו, מה לענת את התינוק שלי. ארגונים חברתיים מעריכים כי ישנן כ-20 אלף משפחות אשר נפגעות יום-יום מהתיקון לחוק האזרחות. משפחות שלהן אין את הזכות לקבוע איכן לחיות ואיפה לגדל את הילדים. משפחות שחיות בפחד תמידי מפני גירוש של אחד מבני הזוג. אני אמא לשישה ילדים ואני רק מחפשת לחיות בכבוד. זה מה שאני מחפשת. מאז 2003 משמשת הכנסת חותמת גומי להחלטת הממשלה. כך הופכת הוראת שעה למדיניות גזענית הקובעת באופן גורף, כי כל הפלסטינים באשר הם מהווים סכנה ומשום כך אינם יכולים לזכות במעמד. 65 שנה חלפו והכאב לא חלף, נהפוכו. הניסיון של הממסד להשכיח מעיני הציבור הישראלי את הנכבה ולאיים באמצעות חוקים נגד אלו שיציינו אותה, רק מחזקים סטודנטים וסטודנטיות, יהודים וערבים, לקיים במשותף את הטקס כפי שהתקיים באוניברסיטת תל אביב ב-15 במאי. قائمه ببعض من اسماء القرى المهجره شيخ مونس سوالمه الجمامه خربت عطير العوجه حسان الخضر وادي فوقين في 6/5/48 دخلت الميليشيات الصهيونيه المسلحه وهدمت القريه شردت اهلها البالغ عددهم حوالي 863 تهجروا ما بين حمص ودرعا في سوريا مخيم عين الحلوه في لبنان מציעים לאזרחים היהודים בארץ להזדהות לצאת ממשחק סכום האפס של הימין ולהכיר בכך שהעתיד המשותף באמת של שני עמים בארץ הזאת חייב להיות מבוסס קודם כל על הכרה בעוול ועל ניסיון
אמיתי ועמוק לתקן אותו. ככה שהטקס הזה הוא אחד הדברים שבעיניי מרגשים מכל ומעוררים תקווה למי שרוצה באמת לחיות כאן בשוויון. פעילי ימין הפגינו במקום במחאה על עצם קיום הטקס ובדרישה לבטלו. באמת סליחה שהשם היהודי ניצח במלחמה שלה הוא התחיל? בושה ורפא לצביעות, אתם חוגגים את הנכבה? נכבה! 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 תיעוד מלא של הטקס ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. ולפני סיום, המחאה החברתית שמקבלת סיקור הולך ופוחת בתקשורת הממוסדת, פעילה ובועטת. מעל 100 יוזמות לשינוי פני החברה נוצרו. חלקן פועלות ברחוב, חלקן פועלות בכנסת, חלקן התאגדו כקואופרטיבים, חלקן היו כאן גם לפני המחאה. בשבת הקרובה יערך יריד חשיפה ליוזמות המחאה השונות, במטרה לאפשר לאנשים שטרם הכירו את היוזמות ללמוד עליהן ולהצטרף. היריד יתקיים בין השעות 12 ל-7 בערב בבנימינה. חשוב להגיע. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.